מצאתי את זה בחדר ההלבשה. למי זה שייך? אני שואל, למי זה שייך? לי. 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 זהו. זה מה שנתנו עד היום בנושא. זה סרט ספרדי, אגב, שזכה בפסטיבל כאן לחינוך מיני, פסטיבל שם לחינוך מטרני, ואלה הרבה פסטיבלים. יש לי איזה בעיה מסוימת, יעקב. כן. קודם כל, אני לא מבין למה האיש מדבר ככה, ואחר כך המילים יוצאות לו מהפה. זה אני לא מבין, יש לו איזה בעיה כנראה. זה בעיה טכנוקרטית בעיקרון. כן. אחר כך, אני לא מבין מה קרה. כן. המורה, כן? מצא משהו, וכל התלמידים טוענים שזה שלהם? מה קורה כאן? לא, לא הבנת. כל התלמידים רוצים שזה יהיה שלהם. רוצים שזה יהיה שלהם. רוצים. מה הקשר לזה ולחינוך מיני? סליחה על השאלה. לאט לך, שמואל. אולי אתה ליברלי יותר מכולנו, אבל יש כאלה שהנושא קשה להם. קשה להם. אפשר לדעת מה הנושא? ובכן, אדוני וגבירותיי, משרד החינוך לוחץ עלינו, המורים והמחנכים, שננהל מערכת הסברה, שננהל שיחות עם התלמידים, בקשר להתגוננות האזרחית נגד המחלה המשתוללת. השפעת? לא, זה מתחיל באלף. גבירותיי. זה מחלה שמתחילה באלף. הבעבועות? לא, לא הבעבועות, לא הבעבועות. אנגינה, פקטוריס, משהו כזה, מה הדברים האלה? לא, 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 אתה בוודאי צוחק, שמואל עם ההומור שלו העוקצני. סליחה, אנגינה, זה הומור. זאת מחלה שקשורה בנוהלים הבלתי תקינים של המיניות של בני האדם. זהו נושא קשה מאוד להסברה, מפני שהוא עלול להביך את התלמידים, כמובן. אחרי שנסביר לתלמידים איך באים ילדים לעולם, נסביר להם שצריך להיזהר ולהשתמש ב... קוסינוס. קוסינוס התכוונת? לא, שמואל, לא קוסינוס, בקון... קונדיטוריה? מה זה שייך? זה לא שייך, זה לא קונדיטוריה. נצטרך להסביר לתלמידים שישתמשו ב... איך לומר, מתחיל בקוף, נגמר בדום ונון באמצע. בזה. קודקודום? קודקומום. מוזר, אני לא שמעת. המסר לתלמידים הוא שלא יעשו מה שאסור להם לעשות בגילם. ואם הם כבר עושים מה שאסור להם לעשות בגילם, שישתמשו עם המתחיל בקוף, נגמר בדום ונון באמצע. המסר ברור? לדעתי, התלמידים יודעים הכל מכל וכל, לפחות כמונו. הוצאת לי את המילים מהפה. סליחה. הם חזרו, זה בסדר, לא... שמע, יעקב, כן. יש לי איזה רעיון. כן. למה שפשוט לא ניכנס לכיתות ונאמר להם שהילדים באים רגע אחד, רגע אחד. יש לי רעיון הרבה פחות מביך. כן. אנחנו ניכנס לכיתה, כמו בסרט הספרדי הנהדר הזה. כן. ואנחנו נשאל נאמר שמצאנו את המנון באמצע. כן. ואנחנו נאמר של מי זה. אם כולם יקפצו ויגידו שלי, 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 נו, הווה אומר שהם יודעים הכל. ואנחנו נפטרים להסבר. יעקב, מאיפה משיגים את הקוף נון וכל הדבר הזה? מאיפה משיגים את זה? ראה, שמואל, אם אתה כבר שואל, הייתי רוצה לבקש ממך בדרכך הביתה, אם אתה יכול להיכנס לבית המרקחת ולעשות מה שנקרא רכישה עבור כל צוות המורות. רכישה מרוכזת. מרוכזת, ודאי, זה הרבה יותר זול. יעקב. כי אין שום טעם שכל מורה תלך ותקנה את זה. הבנתי. אחד עם הנון באמצע. כן, הבנתי, הבנתי. יעקב, הרוקח ידע למה אני מתכוון. תאמר לו בעברית, זה נקרא כובעון. כובעון? כובעון. זה חנות לכובעים, סליחה, זה לא ככה.
כמו דבר לכמו. אל תשכח להביא קבלה, ההומור העוקצני שלו. אני רוצה לדבר על רמי קליינשטיין ברגע זה. יש לנו בעיה עם התלמיד. כן. מתחיל באנגלית, אם יש אחת שיש לה, לוחש לה. חאומן, זה אני. את רוצה סיגריה, תדליקי גם לי. גם יש חדר, רק לי ולך. Just for you and me. For you and me. שלום. במה אני יכול לעזור לך? אתה יכול להביא לי בבקשה, אתה יודע. מה? טיפות אף, צבעונים, חד פעמים. כן. הבנתי. שלושה או שני מסל? שלושה, בבקשה, אם אפשר. בבקשה? כמה זה יעלה לי? אחד ועוד אחד, שניים, ועוד אחד, שלושה שקלים, בבקשה. שלושה שקלים, בבקשה. תודה רבה. תודה. שלום, זה סוג חדש, יוצא מגדר הרגיל, עטור לגמרי. סליחה. שלום. שלום. אני הייתי שמח מאוד אם היית עושה. היום הכל ברמזים. כל הילדים האלה, אתה רואה מה זה? זה כמו למלא את השבץ היגיון, להיות רוקח. כן, שמתי לב, שמתי לב. אפילו הילדים למדו את זה. כן. טוב, תשמע, הם בכל זאת ילדים. גם המבוגרים כאלה. מקודם בא לי מבוגר שאמר לי, אני רוצה, בבקשה, מושך כפול. מושך? כפול. מושך כפול? נראה אותך אומר מה זה החידה הזאת. מושך. אני הייתי קודם כל מתמקד בבעיה מה זה מושך. הייתי מבין מושך. מושך זה קטר. קטר. זה רמז. נראה אותך עכשיו יודע את החידה הזאת? כפול הזה שני קטרים. יפה. קטטר. קטטר. זאת אומרת שהוא רצה קטטר. נכון. נכון, יפה. טוב. סליחה. אבל אני הייתי כאן קצת לפעמים על הילדה. תן לי מטען משותף ללומדי נהיגה באמצע אבק השדים. לכל איטלקיה מונעת לפני גשם. בדיוק. מטען משותף לכל איטלקיה ממונע. הבנתי, שלושה או 12? 12. 12, בבקשה. 12 שקלים, בבקשה. תודה רבה. ואל תבואו לי עם כסף קטן תמיד. אפשר?
אדוני, הייתי מאוד שמח אם היית עוזר לי. אני צריך, בבקשה, 30 קובעונים. פורטה. קובעונים? פורטה. פורטה. קובעונים 30. כמה אותיות? מה? קובעונים? מה זאת אומרת כמה אותיות? אני צריך קובעונים. יש לך או אין לך? עוד. קובעון. עוד זה על באנגלית. על. נודים, נודים, אולי שד, נודדי שינה, כדורים. לא, לא, זה לא נקרא. תן לי לחשוב רגע, אל תתן לי רמז. אין מה לחשוב, אין גם מה לתת רמז, זו המילה עצמה. אני צריך קובעונים. קובעון? קובעון? קובעונים. אין לך או אין לך? רגע, בלי רמזים, אני יכול, אני לבד אני אמצא את זה. קובעונים, לא, כן. אפשר חבילה קטנה של אספירינים אדומים? כן. נגד כאבים כחולים שעוד אין? בקומה ראשונה. באיזה חבילות אתה רוצה? אתה רוצה את זה ב-12 או שלושה? שלושה. תן לו, שלושה שקלים, תן לו בבקשה. שלושה שקלים, אתה רואה? טוב, אל נו מיד, גם אתה וגם אני. אתה החידה שלך, היא לא מספיק ברורה. זו לא חידה. אני צריך 30 קובעונים. קובעונים. אם אין לך פורטה, תן לי 60 רגיל, הבנת? קובעונים! אני מודה שלא פתרתי, בוא ו... אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה שאתה רוצה, ואני רואה. אוקיי, בלעז. כן. מתחיל בקוף, נגמר במם, עם נון בסוף, באמצע. כמה? 30. בסדר, זה זכותך לקרות כמה שאתה רוצה, למה? חייך. בגילך, מה אתה אומר? טוב, זה בטח לשנה שלמה, לא? לא, זה דווקא למחר. למחר? כולם למחר, אה? כן. שמע, יש בכל זאת 30 מורות בבית הספר. בבקשה. אמרתי, אני הייתי ממליץ לך אולי לקחת גם ויטמינים עם זה. לא, לא, אני לא צריך ויטמינים. אז תסבול, בואי אליי, נו כבר די.
כבר לא ברשותי. אומנם אהבה זה דבר נהדר, אבל תם עידן הרומן הקצר. מי בטוח? מה בטוח? כל הזמן אני מתוח, אבל אין יותר בטוח. מי בטוח? לא שבטוח. מי בטוח? מה בטוח? כל הזמן אני מתוח, אבל אין יותר בטוח. אגדות, אבל גם אני מתחשק לחיות. העולם רץ קדימה, אני נסוג, למה לברוח ולמה לדאוג? הגעתי לגיל שאפשר להתחיל, אז למה אני מתנהג כמו דביל? שכל זה נראה לי בריא וטבעי, לפחות כמו בזמן של אבי. אבא אמר שהכל השתנה, אני מתפוצץ בקנאה. אוי נורא, לא עכשיו, אז מתי? כשנוהג מתחנן, אוי מסכן. אוי נורא, מטורף, מתחבק, תתאפק, לא יכול, אז תסבול. אוי אליי, ובדי ונוהב, לא עכשיו, לא עכשיו. מי בטוח? מה בטוח? כל הזמן אני מתוח, אבל אין יותר בטוח. מי בטוח? לא שבטוח. מי בטוח? מה בטוח? כל הזמן אני מתוח, אבל אין יותר בטוח. מה שלומך? מה זאת השעה המאוחרת הזאת? לא, התעכבתי בבית המרקחת. אלוהים אדירים, בית מרקחת אתה חולה? לא, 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 לא. אני הייתי צריך לקנות כמה עזרי לימוד. שוב קינים בבית הספר? לא, יש מחלה חדשה. עזרי לימוד למחלה חדשה. מה, קנית תרופה? כן, קניתי תרופה. תראה, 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 תראה. תסתכלי את זה כאן בחפיסה, אני גם מעוניין לראות מה זה עשוי בדיוק. איך התה? תאים! מה זה הדבר המוזר? נגד מה זה? זה למניעת המחלה. תרופה מוזרה? באמת? איך פותחים את זה? כמה לוקחים? כמה לוקחים מזה ביום? לא יודע. מה זה? כמה לוקחים ביום? כמה פעמים ביום? הוא אמר פעם אחת מתי שצריך, אני לא הבנתי בדיוק. מה זה הצ'ופצ'יק? גם לך יש צ'ופצ'יק כזה בסוף. זה לפני? לוקחים את זה לפני או אחרי האוכל? לא יודע. אוה, אוה. איך אפשר לבלוע דבר כזה? אני לא יודע, אולי זה לקומפרסים, צריך לשים את זה על הראש שלה. מוזר. נורא מוזר. אולי שותים את זה עם משהו. פיכסי, יש בזה משהו כזה. מוזר, עזבי את זה, המורות צריכות את זה מחר. נו, איך היה בבית הספר? כרגיל, יש מספר הרצאות, יש שינויים. תאמרי לי, איך בבית הכל היה בסדר? בסדר. הילד בא? לא. מה היא עשתה כל היום? היא לא יצאה מפה.
פתח הבית. מה את אומרת? כן. זה מתחיל לעלות לי על עצבים? תירגע, שמואל. שמואל, תירגע, אני מבקשת מתחננת. שמואל, תירגע. נמאסת, את לא מבינה? נמאסת! מתי תביאי לנו ילד? מתי? לא ראיתי דבר כזה. אנחנו עוזרים לך. תגידי, יש לך איזה בעיה? בבקשה. אולי יש לה בעיות משלה. שתלך לפסיכולוג. שתלך לקשר המשפחתי, רק שתגיד. שתגיד, ריבונו של עולם. יושבת לו פה חסכתך חסידה בדמבו. ראינו את הסרט דמבו הפילון המעופף. כן. את זוכרת את זה? כן. מיד שקשק בהתחלת הסרט, היא מביאה להם תינוק. יש כאלה אחרי חצי שנה, חצי שנה אחרי החתונה, היא מביאה להם תינוק. מה אתה משווה את זה לסרט? שמה זה חסידה הוליוודית, מה אתה רוצה? תשמעי, אנחנו נותנים לך לאכול, את יושבת כאן בבית, רואה טלוויזיה, יוצאת לבילויים, אבל את לא עומדת בתנאי ההסכם. אל תצעק עליה! זו את אולי חרשת! זו התראה אחרונה. אל תאיים עליה. שתדעי לך שבאפריקה יש שבטים שאוכלים עופות כמוך. שמואל, איך אתה מעז? לילה טוב. לילה טוב. חדווה. כן. אולי כדאי שתבלעי אחד. אם זה לא יועיל, להזיק זה בטח לא. לילה טוב. יש לזה תופעות לוואי? בטח. לילה טוב. אופי לך, חסידה, אופי והביא לנו ילד או ילדה, אופי וקחי אחד לדרך שתהיה בריאה. אופי לך, אופי לך. מצאתי את זה בחצר. למי זה שייך? למי זה שייך? כן, גברי? זה שלך? לא, המורה, אבל חשבתי שאם תגיד בדיוק איפה מצאת את זה, אז אולי זה יזכיר פה למישהו מהחבר'ה. בחצר? מצאתי את זה בחצר. למי זה שייך? מורה, ליד מגרש הכדורסל? בדיוק, ליד מגרש הכדורסל. אה, אז אולי זה של מישהו מהכיתה המקבילה, כי להם היה לי התעמלות, לנו לא. אז אף אחד מכם לא מודה שזה שלו. המורה, לנו היה ביולוגיה. נכון, מצאתי את זה במעבדת הביולוגיה. ליד הפיפטות? ליד הפיפטות. בטוח שלישי? נכון. כיסא שני? בדיוק. אה, המורה לביולוגיה ישבה שם, אולי זה שלה. יאללה, ביי! גברי, מה? גש אליי בבקשה, גברי. מיכל, חכי רגע, אני בא. מה? אתה בכלל יודע מה זה שאתה מדבר כל כך הרבה כל הזמן? בטח, המורה, מה, אני פרייר? נו, מה זה? זה נגד שיהיו ילדים. טעות. זה נגד המחלה החדשה. גם וגם, נכון. גם ו... אל תתווכח איתי. מה אמרתי? קש אליי רגע. אתה משתמש בזה? בטח, מה, אני אידיוט. איך בדיוק אתה משתמש בזה? אתה... אתה שותה... אתה... אתה מקצץ את זה? או שאתה... מרתיח את זה בבויד, אתה שותה את זה? מה הכוונה? אני לא מבין למה אתה מתכוון. אני לא יודע בדיוק, תראה, אני ואשתי ניסינו, זה נתקע לנו קצת, זאת אומרת, אני לא רוצה שתבין אותי לא נכון.
אני רק רוצה לדעת, יאללה. אתה מרתיח את זה ושם בבלנדר ואחר כך שותה את זה. יאללה, המורה, מה, אתה עובד עליי, מה, אני טמבל? להפך. אני עובד עליך ואתה טמבל? לא, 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 לא. אז מה? אני רק רוצה לדעת אם אתה יודע בדיוק מה עושים את זה ואיך לוקחים את התרופה. בטח, מה? יפה, אז שב, שב בכיסא. למה? שב על הכיסא, תוציא דף ועט. למה? זה בוחן פתע. המורה, למה? זה בוחן פתע, שב. ותתחיל לרשום. רגע. א', כן. איך באים ילדים לעולם? א', איך באים? נמק. והבא דוגמאות. ב', מהי אותה מחלה חדשה? איש. ובאיזה אופן משתמשים בתרופה? תרופה. על מנת למנוע אותה. הצעות ונמק. הצעות. אם אתה רוצה, אתה יכול לצייר ולאייר איורים. יש לך את כל ההפסקה לעשות את זה. המון שאלות, הפסקה קצרה. אני רוצה לכתוב בדיוק מה שאמרתי לך. גברת קוטנר, איפה הבן? הלך שוב לבית המרקחת. מה הוא עושה? שלום, אני מקווה שהבאתם רצפט, כי אצלנו בלי רצפט אין כלום. היום נראה להקה אירית נפלאה שנקראת U2, יש להם אלבום חדש. יעקב, מה קרה? אל תשאל, יעקב, מה קרה? אתה מוציא אותי בלילה מהמיטה, אומר לי לא לשאול מה קרה, בשביל מה באתי? יעקב, בוא שב. שב, בבקשה. בבקשה. בבקשה, יעקב. בבקשה, שים את עצמך על איזה כיסא. יעקב, שמע, יעקב, אני עשיתי בכיתה בוחן פתע על מנת לבדוק את הערנות של התלמידים, את המודעות שלהם לנושא. הבינו אותי. אני התקלתי, עשיתי בוחן פתע לאחד התלמידים, אני לא רוצה לנקוב בשמו. מי זה? גברי. הוא עשה, תשמע, הוא כתב תשובות לשאלות היסודיות, שזה ממש זעזוע עבורי. זעזוע. מתאר לעצמי, בטח הוא כתב על אגדת הכרוב. כרוב? לא, החסידה. חסידה? הלוואי והיה מזכיר את החסידה, הוא לא הזכיר אותה פעם אחת. בור ועם הארץ. כך תקרא בבקשה את הבחינה, הנה היא כאן לפניך. יפה. חוצפה כזאת. יפה מאוד. מה יפה כל כך שם? מצוין. יעקב, יעקב, אני רוצה להסב את תשומת ליבך לצ'פטר A בעמוד 1. שים לב מה הוא כותב על אופן השימוש בקובעון. תראה איפה הוא צייר ששמים את הקובעון. לא מבין מה אתה רוצה, שמואל. לא מבין מה אתה רוצה. תראה איזה יופי של תשובה. מה זאת אומרת? הוא יודע, הוא כתב פה סוגים של קובעונים שאני לא ידעתי שהם קיימים. בטעם לימון, אתה ידעת שיש דבר כזה? יעקב, יעקב, אני רוצה להסב את תשומת לבך. תראה בבקשה, מה הוא ענה לשאלה כיצד באים ילדים לעולם? בבקשה. איזה צ'פטר? צ'פטר A, עמוד 1. ילדים נגרמים על ידי הפריה שנערכת בין הזכר לנקבה ביחסים אינטימיים שהם מקיימים. מה רע? מה עוד אתה רוצה? הדגמות? מה עוד אתה רוצה? יעקב. כן. ברור לך שהילד חושב, כן, שילדים באים לעולם, כן, בעזרת ביציות המופרות על ידי זרעונים. זה מה שהוא חושב. מה, אנחנו צפרדעים, תרנגולות, אמבות, בור ועם הארץ. רוצה לומר לך שאני... הדרך המתוארת פה נכונה לפחות לגבי חמשת הילדים שלי. חמישה ילדים? חמישה. דנה נמה, כמה נמה ולמה. חמישה? חמישה. וכולם מאותה חסידה? או חסידות מתחלפות, או איזה פרויקט... כולם אשתי. רגע, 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 רגע. נפל האסימון, רק רגע. עכשיו גיליתי משהו. כן? אתה ממליץ שקודם נעשה את מה שהוא רשם, ורק אחרי זה נשלח את החסידה. ואני כל הזמן כעסתי עליה, ודיברתי אליה שטויות כאלה.
אני חייב להתנצל. אני נורא, נורא, נורא מתנצל. יעקב המנהל סיפר לי משהו שפשוט לא ידעתי. אנחנו... הסתבר שישנם כמה כלים שאת לא יודעת עליהם. אז קודם צריך ואחר כך... כן. אני אלך לי לדרכי כי אץ על ידרך, כמו שנאמר. בבקשה. אתה לא צריך חופשה? לא, אתה צריך. מאוד! נו, אז תיסע. אני אקח לי חופשה. להתראות. שלום לך. להתראות. ביי ביי, להתראות. רגע, רגע, הרסת לי את כל הבית, הרסת. כן, יעקב, מה אני יכול לעזור לך? לרגע אחד... לרגע אחד... אני חשבתי... אתה חשבת... שאתה חושב... שאני חושב... שהחסידה היא... לא... אז אני ניגש לחדווה, ורק אחרי זה את הולכת לדרכה. חדווה, אני בא! כמוה, מי יודע זאת כמוני? אין כמוה, זה הולך ומתחזק, ואין כבר כוח שיקח אותה ממני. רק לא לשכוח שהאושר הוא ספק. זה הולך ומתחזק.
תלמידים יקרים, במשך 9 החודשים שחלפו, חזרתי ושיננתי, שיננתי וחזרתי ושוב חזרתי ושוב שיננתי את הבוחן פתע שערכתי לתלמידינו גברי. ואני חושב שזו עבודה יוצאת מן הכלל. לכן חשוב שגם אתם תדעו מה הוא כתב. מספיק עם הבורות הזאת, ממה יש להתבייש? ממה? הכנו משהו איתו לי בנוסח המחזמר, משהו כמו מייקל ג'קסון, אבל זה כל תקציב משרד החינוך, נסתפק באילוסטרציה קלה. יש כובע נגד שמש, יש כובע כפיים, יש כובע נגד גשם, ויש כובע של שוטרים. יש כובע נפוליונים, יש כובע של צבא, ויש כובע שנקרא לו כובע אהבה. שלוש סיבות, שלוש סיבות לכובע שלי. לולא היו לו שלוש סיבות, שהן בריאות, בטיחות ובלבים. לא היה זה הכובע שלי. טוב תלמידים, יש שאלות? אני הייתי רוצה בשם כל הכיתה ובשמי לברך את המורה להיסטוריה ותנ"ך בנימין זאב שמואל א', אתמול הוא הפך לאב ואם בישראל. מזל טוב המורה, באמת. תודה רבה, תודה רבה. המורה, מה יצא? מה יצא? בן, בת? בן, בת ותאומים! תודה רבה. אולי אתה יכול להגיד לנו, אם לא אכפת לך, מתי הברית? בעוד 8 ימים. לא, מתי הברית? בעוד 8 ימים. מתי הברית? בעוד 8 ימים. אתה צריך להגיד, אתה צריך להגיד מחר בשידור חוזר ב-1:30. מתי הברית, המורה? בעוד 8 ימים. מתי הברית? אתה לא מבין מה שאומרים לך? אתה צריך להגיד מחר ב-1:30 בשידור החוזר. זה מה שאתה צריך להגיד. Oh, no.
חסמים. גם המון בתי מרקחת. מתי הברית? בטיפת רצון. התוכנית שודרה בשידור חי מול פני הטלוויזיה החינוכית ברמת אביב, אזור מלא בתי מרקחת. אגב, המילה הזאת קוראים לה קונדום. קונדום. לא צריך להתבייש. לא להתבייש.